נשמח מאוד לשמוע תגובות, הערות, הצעות והמלצות בענייני תרבות בדף הפייסבוק שלנו, מה יהיה עם יואב גינאי. אומנות עכשיו, מירי קרימונובסקי, בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. אנחנו הפעם בהרצליה, ואני רואה שם הרבה צדפים וחול. אז מוזיאון הרצליה, כן, אני תמיד אוהבת להביא לך לראות את התמונות. חיים פניקל, בוגר של המחלקה לזכוכית וקרמיקה בבצלאל. שוב שמו? איך? חיים מפניקל. חיים מפניקל. זה גם סיפור מעניין, כי הוא קרוי על שם דודו, חיים פניקל, שנהרג במלחמת ששת הימים, נדמה לי. ואתה יודע, גם השם הזה נושא מטען, כשיש לך שם כזה. והוא מכניס אותנו לתוך המוזיאון, דרך מין חומת מגן שהיא ממש... נראית כמו איזה בלוקים של איטונג או משהו כזה. שם אנחנו פוגשים מבנה שהיה צריך להיות אולי גדר, אבל עליו נחיל של שבלולים, ואני אגיד כאן שהוא ממש איי ווי ווי, אבל איי ווי ווי לא עושה הכל בעצמו, mm -hmm. וחיים היא עושה את זה בעצמו. מדבר בעצם על מה שקורה היום עם הפינוי בינוי, עם כל הבנייה, עם התמה, שהנוף שלנו משתנה, ובעצם אנחנו מאבדים, מאבדים את הירק, מאבדים את האופי של המקום הזה. הופך את זה לזירת אירוע בצורה מהפנטת. אני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל הוא בעצם בונה כל דבר בידיים שלו. כל דבר שנראה לך פוגשת אותנו קודם כל מריצה של, אתה יודע, שלמת בטון ומלט. גם היא עשויה בעבודת יד, בעדינות בלתי רגילה. והכל אבל... הוא עושה בעצמו. הכל הוא עושה בעצמו, לא, לא כמו אי לא אורוי, אמרתי. כן. אבל הדיבור הוא באמת על מה קורה לנוף שלנו. בואו נשמע. זירת האירוע מבחינתי היא קודם כל הסטודיו שלי, שאליו נכנסתי לפני כ-17 שנה, והנוף שנשקף ממנו היה נוף של אה, שדות פתוחים, שטחים חקלאיים, וילות נמוכות. אה, ולאט לאט הנוף הזה השתנה מירוק לאפור, נזרעו בו בניינים, נזרעו בו אה, בתי מגורים, נזרעו בו מדרכות וכבישים. כל הארץ זרועה בניינים. בניינים, בניינים. מהנדס שאומר זורעים, בניינים, כן. זורעים, כבישים. נכון, זה מעניין. כן. אגב, זה גם מה שעושה את התערוכה המעניינת, כי הדברים שנראים לך הכי תעשייתיים, הוא בעצם חוזר אל המשהו המאוד מעודן, אל עבודת היד. אגב, זה חובר לעוד תערוכות שיש במוזיאון עכשיו, שבכלל בודקות אותנו כזירת אירוע. יש תערוכת צילום נוספת של נורית ירדן, שהיא קוראת למולדת, היא גם אומנית, צלמת, שיוצאת ומשוטטת. אבל מהי המולדת שלה? <laughs> המולדת <laughs> שלה, אתה יודע, זה מסעדה ברחוב ברלוזורוב, <laughs> לא נדמה לי. ודגל ישראל תלוי למעלה על מרפסת שהיא מטה ליפול. בדיוק. <laughs> <laughs> המסעדה קוראים לה מולדת, כחול לבן, דגל ישראל, אבל הכל הרוס, אין שימור, כל אחד עושה לו תריס בצבע אחר. <laughs> <laughs> זה מעניין שבאמת הדור הזה מסתכל עלינו באיזשהו לא נוסטלגי. חייב, אני חייבת להגיד, זה לא מבט נוסטלגי, זה מבט ש... מבקש אולי להציל את, את מה שקורה פה, שאין לנו שליטה עליו, ואנחנו לא חושבים לרגע שלא היה צריך גם להרוס את גימנסיה הרצליה. כן, טוב, התפקחות והתמודדות עם השינויים במבטם של בני הדור החדש. תודה רבה לך, מירי קרימולובסקי. תודה ושבת לך. ושבת שלום. שבת שלום.